כן. מה אתה חושב על ממצאי הדוח? תראה, צריך לחלק בעצם את הדוח לשניים. החצי האחד מצביע עד כמה ארגונים שניזונים מהקרן לישראל חדשה עמדו מאחורי דוח גולדסטון. הם אלה שעודדו את מינוי הוועדה הזאת, הם אלה שסיפקו חלק ניכר מהמידע הכאילו איכותי שמגיע ממדינת ישראל, ובסופו של דבר מסתבר שים השקרים של גולדסטון הוא ים שחלק גדול מהמים שלו הגיעו מארגונים שהם ניזונים מהקרן לישראל חדשה. החצי השני של הדוח הוא עוד יותר מדהים. הוא בעצם מצביע על כך שהארגונים הללו, או חלק מהארגונים הללו, באופן ישיר כאלה שניזונים מהקרן לישראל חדשה, או כאלה שניזונים מהקרן לישראל חדשה ומקרן אמריקאית אחות, קרן פורד, שעומדת, שעוזרת גם לקרן לישראל חדשה. הארגונים האלה גם הפכו להיות המוצאים לפועל של המאבק נגד קציני צה"ל. לא רק שהם דאגו שיהיה דוח גולדסטון, אלא עכשיו על סמך כאילו מה שנמסר לדוח גולדסטון כאיזושהי אמת היסטורית שאין בינה לבין המציאות שום דבר, משמש עכשיו בסיס לתביעות נגד מפקדים בצה"ל. ויש פה תופעה ש... מבחינה מוסרית היא בגידה, גם מבחינה פלילית זה עדיין לא מוגדר כך בחוק, או לא מוגדר בכלל כך בחוק. כאשר ארגונים ישראלים תובעים בעזרת כספים של מדינות זרות ושל גופים זרים ברחבי העולם, מפקדים בצהל מנסים לעצור אותם ברחבי העולם, ואין פוצה פה ומצפצף, אין מי שאומר, רבותיי, יש גבול במדינה דמוקרטית, יש דרך להיאבק בממשלה, להחלפת השלטון, להשפיע, לא דרך זה שמנסים לתבוע את מפקדי הצבא שלנו במדינות זרות. וזה מה שעושה הקרן לישראל חדשה. היא מנסה לבנות פה ישראל חדשה, ישראל שלא תוכל להגן על עצמה, ישראל שאין לה לגיטימציה להגן על עצמה, ואם היא תצליח, זה יהיה סופה של מדינת ישראל. צריך להוקיע את הקרן לישראל חדשה מעל כל במה. לעשות את זה בצורה דמוקרטית, לעשות את זה בצורה מסודרת, לעשות את זה ללא התלהמות, אבל צריך לומר בצורה מאוד ברורה, הקרן הזאת פוגעת במדינת ישראל בכוונת מכוון. וגם אם זה לא מוגדר בחוק, מה שהם עושים זה מעשה בגידה. איך אתה חושב שאפשר למזער את הנזקים של הקרן החדשה? על ידי כך שהאמת תצא לאור, תורמים אינוסנטיים, לא כמו אותה קרן אנטישמית, קרן פורד, שקרויה על שמו של אנטישמי ידוע, שם כנראה לא נצליח לשכנע איש, אבל אנשים פרטיים, אנשים אינוסנטים, כאלה שלא יודעים מה הקרן החדשה לישראל, שמסתנברים מהפרויקטים הכאילו חברתיים שלה, אנשים כאלה יפסיקו לתרום לקרן. ככל שהקרן תקבל פחות כסף, ככל שהיא תוכל לתרום פחות לאותם ארגונים עוינים, כן, הנזק שהקרן תביא למדינת ישראל יהיה יותר קטן. עמותת אם תרצו הוציאת הדוח, האם אתה חושב שהדרך שלה לטפל בעניין הזה הוא נכון? אני לא רואה דרך אחרת. אני לא חושב שאיזושהי אגודה פרטית יכולה להיות במקום הפרקליטות, המשטרה ובתי המשפט. צריך לנהל ויכוח ציבורי, צריך לנהל דיון ציבורי. ומה שאם תרצו עשתה, בעצם העלתה את זה לדיון הציבורי. אם אני מסתייג מאיזה כרזה זו או אחרת או מאיזה סיסמה זו או אחרת, זה לא העניין. העניין הוא להביא לידיעת הציבור שיש ישראלים, שיש הרבה מאוד כסף זר, שביחד הצירוף הזה מייצר נזקים גדולים למדינת ישראל תחת איזושהי כותרת זכות הציבור לדעת, דמוקרטיה ועוד כל מיני מילים יפות שמאחוריהם באמת מה שיש, פגיעה חמורה במדינת ישראל.